הפעם מדבר על סוגי מאמינים באלוהים או בדת. קיימת גישה ראשונה לחלוקה, שמתבססת על כמה קריטריונים. באיזו מידה האדם מקבל את המסורת, כלומר את הכתובים, המסורת שבעל פה והפסיקות, ככאל שמחייבים אותו. באיזו מידה הוא מקפיד על מצוות ומנהגים, איך הוא מתייחס לפרשנות ולשינויים, מה יחסו למיסטיקה, ומה גישתו לפלורליזם, כלומר, כיצד הוא מתייחס לאחר ולשונה ממנו. לגישה הזו לא אתייחס הפעם, אם כי חשוב לציין שהתשובות שהיא מספקת קשורות לעתים קרובות גם לגישה השנייה. הגישה השנייה, שכאמור אינה מנותקת מהראשונה, אלא לעתים קרובות שלובה בה, מחלקת את המאמינים לפי סוג האמונה עצמה. אתאיסט גנוסטי מאמין שיש אלוהים וטוען שהוא יודע זאת. מאמין אגנוסטי מאמין שיש אלוהים אך מודה שאין לו ידיעה ודאית. דאיסט, כלומר עם דלת, מאמין שאלוהים ברא את העולם אך אינו מתערב בו. פנתאיסט מאמין שאלוהים הוא היקום עצמו, הטבע, הכל. פוליתאיסט מאמין שקיימים אלים רבים. ועכשיו לחלוקה שהיא שלי לגמרי, ושחלה גם על מאמינים וגם על לא מאמינים. מצד אחד יש מאמינים אקטיביסטים, החל במיסיונרים שעוסקים בהחזרה בתשובה, וממשיך במאמינים שמוצאים דרך להכניס את הדת לשיחה, גם כשהיא לא הנושא. לעומתם, יש מאמינים שמוכנים לשוחח על אמונתם ועל הסיבות לה, ויש כאלה שבורחים מהדיון לחלוטין ולא יוציאו מילה אחת על הנושא. מצד שני, גם בין הלא מאמינים קיים הספקטרום הזה. יש אתאיסטים פעילים שעוסקים בנושא, כותבים, מדברים, מפיקים תוכן. יש אתאיסטים פסיביים שלא עוסקים בזה, אבל כן מוכנים לדון כשנשאלים. ויש אתאיסטים שמסתירים את אי האמונה שלהם מסביבתם, מסיבות חברתיות, משפחתיות או אחרות.